בוקר טוב, היום אני רוצה לדבר על סרטן מעי גס. אם נבחן את ההיסטוריה של המשפחה שלי, אבא שלי זיכרונו לברכה דוקטור אברמוב מאיר, התחיל את הרומן שלו עם סרטן מעי גס בגיל 65 ונפטר ממנו רק בגיל 90.5, שזה בהחלט ניצחון למחלה. וכתוצאה מכך הוא היה במעקב במכון הגסטרו של איכילוב אצל פרופסור רוזן זיכרונו לברכה, שגם הוא נפטר בסופו של דבר מאותה מחלה. והוא היה במעקב ופרופסור רוזן קיבל תקציב מחקרי לכל העניין, ואבא שלי לראשונה בגיל 65 התראיין בעיתון מעריב והזמין את כל מי שיש לו בתורשה סרטן מעי גס לבוא ולהיכנס למחקר הזה, ובכך הוא בעצם עזר גם לאנשים וגם לקופות החולים עוד לפני הרבה זמן, לפני שקופות החולים החליטו לעשות ביקורות מעקב, קולונוסקופיה ו בדיקת דם צואה שמקובלות היום. אני כמובן נכנסתי למעקב וכל המשפחה שלי גם ייכנסו. בשנת 2015 מתגלים אצלי פוליפים סרטניים של המעי הגס במהלך הבדיקה שנקראת קולונוסקופיה, בדיקה ידועה שהיא היום מאוד קלה, כי אתה מקבל זריקת טשטוש ואתה לא מרגיש שום כאב. יש כמובן הכנה, הכנה שבעצם אתה מנקה את המעיים שלך עם חומר שנותנים לך לשתות אותו. בקיצור, המחלה הזאת היא מחלה ארורה, אבל היא מחלה שאפשר למנוע אותה אם אתה עושה את הבדיקות נכון. בשנת 2015, כאשר מתגלים הפוליפים, אז אמרו לי, זהו, גם אתה הפכת להיות משתלה, זה היה בחודש מאי, ותבוא בדצמבר, נמשיך לכרות לך עוד פוליפים. אני רשמתי את השם שלי בקבוצת פייסבוק של תנועת כמוך, פורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים, שהיו בו איזה בסביבות 2300 אנשים שהם בכל מיני עדות ודתות, וכל אחד התפלל כראות עיניו. וראה זה פלא, בראשון לדצמבר 2015, בבדיקה שעשו לי בקולונוסקופיה במכון הגסטרו באיכילוב, לא מוצאים שום דבר. כוחה של אמונה, כוחה של תפילה, מדהים. אבל אני ממשיך להיות במעקב. הנושא של בדיקת דם צואה כבר לא כל כך רלוונטי. עושים את הבדיקה הזאת, בין בדיקת קולונוסקופיה אחת לקולונוסקופיה שנייה. יש עקרונות שמובילים את דחיפות הבדיקה של הקולונוסקופיה. כמובן, אם היה לך אירוע כזה של סרטן מעי גס, או אתה נמצא בקבוצת סיכון של משהו תורשתי וכדומה. אז אני ממשיך לעשות את זה, קובעים לי תור. דרך אגב, מאוד מאוד קשה לקבוע תור, זה כבר לא מה שהיה פעם, שהיו מעטים, היום יש רבים. אז מאוד חשוב שאם קבעו לכם תור, אל תבטלו אותו. כי אם תבטלו אותו, הפעם הבאה שתקבלו תור, זה יהיה רחוק מדי. כמו כן, מומלץ מאוד, ונלחמתי על זה והצלחתי, לבצע קולונוסקופיה אך ורק בבית חולים. לא בבתי החולים הפרטיים של מכבי כמו אסותא, או של כללית כמו בהרצליה פיתוח, שכחתי את השם. מה הסיבה? אם חס וחלילה
במהלך בדיקת הקולונוסקופיה, שהיא בדיקה יחסית קלה, מנקבים את המעי שלך, או מנקבים, סליחה, או מנקבים איזשהו איבר שגורם לדימום, אי אפשר לנתח אותך במקום, כאשר אתה נמצא בבית חולים פרטי, כי הכל הוא זמן מראש, אין להם אין להם חדר ניתוח שהוא פנוי. הכל מוזמן. אז לכן, אם אתה בבית חולים, מיד אפשר לקחת אותך לחדר ניתוח. אז כי זה ניתוח חירום, ומיד אתה מטופל. אחרת, אתה צריכים להעביר אותך מבית החולים הפרטי לבית חולים הציבורי, באמבולנס, ובדרך מי יודע מה יקרה לך. נלחמתי על זה עם קופת חולים מכבי, כי הם עמדו על כך שאני אעשה את בפעם האחרונה שהייתי אמור לעשות בדיקה, הם עמדו על כך שאני אעשה את זה באסותא. פניתי למשרד הבריאות, הם אמרו שהם יפתחו מיד בחקירה, הם ישו את הרישיון של מכבי, אל תשאלו איזה בלגן עשיתי להם. גרמתי להפסקת התרומות לקופת חולים מכבי מעשירי עולם מארצות הברית, בעזרת הקשרים שיש לי עם יהודים חרדים שהם איזה 10 שיושבים בקליפורניה והם הכי עשירים בעולם, ביחד, כולם. ואז הדירקטוריון של מכבי פנה אליי ואמר, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אתה רוצה שנעשה? נעשה. אמרתי, קודם כל אני רוצה את הבדיקה. אני בינתיים שמרתי לי מקום לבדיקה הזאת על ידי כך שנתתי כרטיס אשראי. שאם תוך 10 ימים לא אעביר להם טופס 17, אז הם חייבו אותי, זה לא בעיה, העיקר לא לוותר על התור. הדירקטוריון פנה למנכ״ל, ואמר לו שצריך לפטר את המבקר הפנימי שלא עשה את הבדיקה כמו שצריך, ושצריך לפטר את מנהל מחלקת טופס 17 במידה, והוא לא עבד לפי ההוראות, והוא אישית, המנכ״ל, צריך לתת 5 משכורות אחרונות שיהיה לו, לתת אותם כדרישת דוד אברמוב לנזקקי עמותת Give for You, שהם נזקקים מכל ארצות העולם. האחרת יהיה נגדו משפט של גובה של 10 מיליון דולר על נזקים שהוא גורם למכבי. המנכ״ל התקשר אליי מיד ואמר, שלחתי לך במייל טופס 17, יש משהו שאתה רוצה? אמרתי כן. מעתה ואילך, אחרי 5 המשכורות שיבואו ותתרום אותם, כל משכורת נוספת 20% לנזקקי עמותת גיפורי, ותגיד תודה על כך. וכך היה, ואז חזרו התרומות למכבי, הדירקטוריון פיטר את המבקר הפנימי, כי המבקר הפנימי לא פעל, היות ואני שלחתי לו חומר, והוא לא פעל. נעשתה חקירה של משרד הבריאות, החיצד מכבי לא מאפשר לבצע קולונוסקופיה בבית חולים ציבורי לפי דרישת הלקוח. מכבי קיבלה נזיפה, התראה, כנס, ואחר כך כל שאר קופות החולים הודלף להם במרכאות המידע מה קרה, כדי שהם ייזהרו לא לעשות. כל קופות החולים פנו אליי ואמרו, איזה נזק עשית לנו. אנחנו, יש לנו את הרצליה, יש לנו בתי חולים פרטיים, בדיקות נהדרות. אמרתי, אתם מסכנים את החולים, מסכנים את הפוטנציאל למחלה. אתם תפסיקו לשלוח לקולונוסקופיה אם הלקוח דורש, ואם לא, אני אטפל בכם אחד אחד. אמרו, מי אתה חושב לעצמך? אמרתי, אני הסיוט שלכם. כל מנכ״ל, אני אפטר אותו. כל דירקטוריון יקבל נזיפה. אל תתחילו איתי, כי ידי ארוכה,
ואני מוגן על ידי השכינה. אז הגיעו אליי שני בריונים. אתם יודעים מה עשיתם להם? הם באו אליי כשישבתי בפגישה עסקית בבית קפה. ואמרו לי, אתה, בגללך יש במספר קופות חולים נזקים. אמרתי, תשבו. לקחתי את התי הרותח שלי, שהפכתי אותו לתוך עיניהם, לקחתי את הכיסא, שברתי אותו על ראשם, התקשרתי למשטרה, הם מצרו אותם, הזמינו אמבולנס. האמבולנס רצה לרשום שהם קיבלו מכות, אז הם אמרו, אם לא תרשום שיש להם אפילפסיה, אנחנו נעצור אותך, וכך היה. הם קיבלו מעצר מיידי, חתמו על הצהרה מי שלח אותם, זה ששלח אותם, קצין ביטחון של אחת מקופות החולים, נעצר, הרביצו בו מכות נפלאות, חתם על תצהיר שהוא עשה את זה, והוזהר שאם עוד פעם אחת הוא ישלח מישהו לדוד אברמוב שהוא רובין הוד הישראלי, אז לא כדאי לו. וזהו. מאז אני משוגע ללא קבלות, אבל אני עושה מה שאני עושה למען צדק חברתי, וכמובן למען בריאות הציבור. אז מי שנראה לו שמה שסיפרתי פה הוא שקר, אז שיחשוב שהוא קיבל כרטיס חינם לפסטיבל מספרי הסיפורים. שיהיה לכם יום טוב, יום מלא בנתינה ללא תנאי, ללא מורא, יום של אהבת המונים. להתראות.